אתמול התבשרה מערכת וויינט על מותו של אופיר גונן. אופיר גונן היה, אתם בבית לא מכירים, אבל אופיר גונן היה המנהל הטכני של אולפן של וויינט, וגם כתב רכב בשנתיים האחרונות, והוא היה רק בן 46, עצוב מאוד לכולנו. כן, עצוב. את רוצה להקריא את זה? כן, תכף אנחנו רוצים, עצוב מאוד, וזה מישהו שהוא, אתם רואים בדרך כלל אותנו ואת האנשים מאחורינו, אבל האנשים מאחורי הקלעים הם אלה שהופכים את השידור הרבה פעמים למשהו, ורצינו באמת להגיד כמה מילים עליו כדי שתבינו מי הוא היה. מערכת וויינט עמומה עקב לכתוב בטרם עת של אופיר גונן, המנהל הטכני של אולפן וויינט, שהלך לעולמו בסוף השבוע והוא בן 46 בלבד. הוא שימש בעברו כמנהל הטכני של להקת מיומנה, בנוסף עבד במהדורת החדשות המקומית בכבלים בערוץ 20, ובשלל הפקות שונות בטלוויזיה ובקולנוע. בשנת 2014 הוא הצטרף אלינו לוויינט, ומילא את תפקידו במסירות ובמקצועיות רבה. לפני כשנה וחצי הוא הצטרף, אופיר, שתחביבו הגדול היה עולם הדו-גלגלי, לצוות ערוץ הרכב כבוחן אופנועים וגם כחטב שטח, וזאת במקביל לתפקיד שלו כאן באולפן. גונן, שנולד וגדל בקיבוץ גבעת עוז, התגורר בתל אביב, והשאיר אחריו אם ושני אחים. משפחת וויינט משתתפת בצערם הגדול של בני המשפחה, של חבריו ומוקיריו הרבים, והודעה על מועד הלוויה כמובן תימסר בהמשך. כן, זה... יהי זכרו ברוך. זה מחר, כן. שתיים. אבל מילה על אופיר, אופיר היה מסוג האנשים האלה השקטים והמלאי סבלנות ודעת, מנש אמיתי ובעיקר בן אדם זהב, וזה עצוב מאוד, עצוב מאוד לכולנו. והחבר'ה כאן הכינו לו כלי פרידה, ועם זה אנחנו נסיים את היום. אנחנו מקדישים לו כמובן את התוכנית הזאת, ובכלל אוהבים אותו מאוד. עשר מעלות, חוף הים, מה שאתם רואים פה למטה זה שלג לא חול, שים עליי אש, הגיוני. No, I just ask you if I can use your footage to show my surfing. Yes, you can. Thank you. Don't tell anyone. הנה, גלשנו. טוב לכם? ביי. הרעש שאתם אולי שומעים פה ברקע, זאת להקה של עיתונאי רכב. הנה, אני אנסה להתקרב קצת, נקווה שהם לא יבעלו. הם פשוט מתקבצים במקומות מוצלים, בדרך כלל ליד מקורות מזון ושתייה. מה יש להגיד? זה לא לנדקרוזר. אני נורא רוצה להגיד עכשיו כמה זה קשה ללכת לישון באוטו על חוף הים בחוג הקוטב הצפוני. אבל האמת שזה יהיה שקר מוחלט. בקיצור, יותר נוח מהדירה בארץ וגם יותר זול. לילה טוב.